כבוד הכנסת מרשה, עלמו, כבוד הרב, רב הקהילה, שלמה סעלו, פקד המחוז, ניצב פרץ עמר, פקד המרחב, ניצב משנה ברק מרדכי, כבוד ראש העיר, מר אליהו, ללו זוהר, וראש מועצת שפיר, מר אדיר, נאמן, חברי המועצה, מפקדים, שוטרים, מתנדבים, אזרחים, אורחים יקרים, מכובדיי כולם. אני נרגש לעמוד פה היום ולראות את הקהל המגוון הזה. לפני שנה ושלושה חודשים עמדנו בדיוק כאן, במקום הזה, לעלום. רק שלא היה את הדשא הזה. וגם לא את העצים שאחד מהם הממז שתל. וקבענו חזון. אמרנו אדם לאדם אדם. ובמעמד הזה החלטנו גם מהם שלושת הצירים שעל פיהם אנחנו צריכים לפעול על מנת לממש את החזון הזה. ואז קבענו טיפול בשוטרים, טיפול בקהילה, ובאמצעות חיבור של שני הצירים האלה אנחנו אמורים לייצר מציאות או אקלים שדוחה פשיעה, וזה עבודת המשטרה בסוף. וקבענו גם שאחד מערכי הניהול המרכזיים בתחנה זה השותפות. אנחנו מבינים שעם המשאבים שיש לכל אחד אפשר לעשות דברים בצורה טובה, אבל כשאתה משתף פעולה עם אחרים אתה עושה דברים יוצא דופן. והנה בחלוף התקופה הזאת אנחנו יושבים כאן, ולראות את המראה הזה, כל שנותר לנו להודות ולומר הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. חג הסיגד כשמו כן הוא, יום של סגידה ותפילה לזיכוך הנפש באמצעות צום ועינוי הגוף. החג מסמל אירועים היסטוריים מכוננים מעברו של עם ישראל, את מעמד הר סיני ואת חידוש הברית בימי שיבת ציון על ידי עזרא ונחמיה. אך יותר מכל החג הזה מסמל ולמעשה מבקש מהפרט להביט באופק ושתפעם בו התקווה. נהגנו לומר באתיופיה בשנה הבאה בירושלים הבנויה. החג מבחינתו רוצה לומר לנו על מנת שהתקווה תתממש, ההווה הוא זמן להתחדשות באמצעות חשבון נפש קשי וחברתי. למעשה החג הוא זמן לאחדות, ורק באמצעותה, באמצעות אותה אחדות, ניתן לממש ולהגשים את הכיסופים לארץ הקודש. אורחים יקרים, בספר במדבר פרק א' נ"ב נאמר וכנו בני ישראל איש איש על מחנהו ואיש על דגלו. כל אחד מהמחנות היה בעל צבע וצורה מיוחדים המאפיינים את השבט שסביבו התאגד המחנה. במבט שטחי אפשר לחשוב שאחדות פירושה אחידות דעים ועיבוד הייחודיות. התורה מצווה עלינו לנהל אורח חיים איש איש לפי רעיונותיו, תכונותיו, השקפותיו, תרבותו, וזו הדרך הראויה. אחדות וערבות הדדית מחד, איש על מחנהו ואיש על דגלו מאידך. כל אחד הוא גם מיוחד וגם ביחד. שימוש בתכונות ובכוחות הייחודיים של כל שבט כדי להגיע יחדיו למטרה. הנשיא לשעבר ראובן ריבלין היטיב לבטא זאת בנאומו המוכר כנאום השבטים. את רעיון האחדות הוא ביטא תוך הבלטת המיוחדות, וכך הוא כותב: הפסיפס הישראלי המתהווה איננו גזירה, אלא ההזדמנות אדירה, וטומן בחובו עושר תרבותי, השראה, אנושיות ורגישות.
אסור שהסדר הישראלי החדש ידחוף אותנו להיבדלות ולהיפרדות. אסור לנו לוותר על התפיסה של הישראליות, אלא עלינו לפתוח את שעריה ולהרחיב את שפתה. התכנסנו היום כאן על מנת לחגוג את הסיגד, שהוא אחד מסימני ההיכר של יהודי אתיופיה. חשוב שהחברה כולה תכיר את סיפורה של הקהילה הזו, שדרך עלייתה מלמדת על מנהיגות פורצת דרך, וחלקם עומדים פה האנשים האלה, כל אחד מהם הוא משה רבנו של הימים האלה ממש. אני מסתכל על פרד אקלום, על ברוך דגניה, כל אחד מהם הוא משה רבנו. אומץ והליכה אל הלא נודע, תלאות וחיים בארץ אויב תוך הסתרת יהדותנו. כל זאת בשם הציונות ואהבת הארץ. סיפורנו טרף סופר כקהילה בעלת אמונה חזקה ועתיקת יומין, שעמדה איתן מול גילויי האנטישמיות וניסיון להמיר את דתנו לאורך שנים. סיפורנו טרף סופר כקהילה שהקריבה את הדבר שאין לו שיעור. לא כולם יודעים שמתינו לא זכו לקבורה ראויה. איננו מכירים מהי פנימות והערגה לירושלים של זהב כפשוטו. סיפורו מלא השראה של קסם אבא מהרי משנת 1862 ממחיש זאת היטב. עת הגיע עם אלפים מבני בית הישראל עד לים סוף, ועל פי אמונתו חשב שסיפור יציאת מצרים ונס קריאת הים שמסופר במקרא התחולל גם כאן. אך לצערו ולצער מאמיניו לא התרחש הנס, והים שטף אלפים רבים. כל מי שנותר מאסון חזר להתיישב במקומות מהם הגענו לאחר כ-120 שנה מתחילת מסעו של אבא קסם מהרי. ביום ראשון הקרוב, הבא עלינו לטובה, נמלאו 12 חודשים לאימי, למותה. וגם רדיו אשת החיית שלי וגיבורת חיי. כאות הוקרה לזכרה ולהמשך שרשרת הדורות, אחגוג מחר בפעם הראשונה עם משפחתי, אשתי וילדיי בירושלים. חשוב להכיר את מורשתנו, להיות גאים בה ולספר את הסיפור האמיתי לילדינו ולחברה. על מנת שסיפור קהילתנו יהיה שזור בסיפורו של העם היושב בציון. עוד ארוכה הדרך, אך החלטת כנסת ישראל על חוק הסיגד והכללתו בלוח השנה עם חגי ישראל, הנחחת החג במוסדות המדינה ובכלל זה במשטרת ישראל. רק אתמול היינו בחג שהמחוז חגג את חג הסיגד עם כלל שוטרי ושוטרות המחוז, בכל הרמות מסמל את הרצון של העם, נבחרה, מוסדתה, שבסך הכל אנחנו רוצים אחדות. חג הסיגד מסמל את האחדות שעליה אנו מצווים בתורה, ומממש הלכה למעשה את דברי הנשיא לשעבר. אם כחברה רק נרצה, ליהודי אתיופיה יש הרבה מה להציע. וחג הסיגד הוא חריץ קטן שדרכו אפשר להציץ ולגלות עולם מלא בעושר תרבותי וערכי. אני מבקש להגיד מספר תודות לך, אדוני מפקד המחוז. בדרך כלל מפקד מחוז לא מגיע לאירועים תחנתיים, אבל אתה קבעת גם מעורבות חברתית, שזה אחד הנושאים שחשובים לך מאוד, ואתה הגעת פה עם האנשים שלך במעשים ולא בדיבורים, אז תודה לך אדוני מפקד המחוז. אני מבקש להגיד תודה לכל החברים שהגיעו לכאן. נמצאים פה החברים של מכינת אור מאופיר, כל החבר'ה האלופים האלה. ופגשתי אותם בהרצאה שקיימנו ביחד. נמצאים פה המכינה הצבאית אור עציון. ילדי תוכנית המילה שלנו מבית ספר מלאכה. כן, מגיע לכם. החברים מהמרחב, כל המחלקות השונות בעירייה, אני רואה פה חבר'ה מהרווחה, מהחינוך, הטכנולוגיות של המרחב, תודה רבה לסמנתך וצוותו שמסייע.
מנהלים את כל העסק הזה. תודה מיוחדת למר דמקה מלסה, שהתגלנו אותו ממש מהיום בבוקר, הוא התפנה בשבילנו, ושהנעים לנו בנגינתו המרגשת, ולמשק הקהילה גטה אונזרו על ארגון היום, מגיעה לו תפיים תוארות לדיבר הזה. ואני מבקש לסיים בבשורה משמחת. חודש חשוון נקרא גם מר חשוון, על שום שאין בו חגים, ובזכות חג הסיגד הוא כבר מתוק. סיגד שמח לעם ישראל. מלכם באל.